שמי אלעד, בן 37 מירושלים, נשוי ואב לשלושה ילדים. הכרתי את ניר לפני 4 שנים כשחיפשתי השקעה נוספת בארצות הברית, אחרי שהבנתי שזה שוק שהוא מתפתח כל הזמן, מבחינת צורות אפשר לקבל הרבה יותר מאשר השקעה בארץ. אחרי שקנינו נכס באוהיו, בקליבלנד, הנכס היה מנוהל במשך קרוב ל-4 שנים, והכניס תשואה שוטפת. כל תקופה שהנכס היה מושכר, זה ממש הלך בצורה חלקה. לאחר מכן מכרנו את הנכס ברווח. אני יכול להעיד על כל התקופה הזאת שניר תמיד היה זמין לכל שאלה. תמיד ניר נתן תשובה מקצועית, תמיד ענה בזמן C, ממש כל שאלה, כל התייעצות, תמיד הוא היה שם בשבילי.